هذا مسالم وهي أمام. Hola, גם, שלא מעטים מסתובב שעתיד הסכם איפה המעניין ובשביל המעניין ועוד נמעט בבית הקפה הזה ישבנו אתמול, מאוד נחמד, קפה אמני, ממש ליד בית פאוזי עזארה. הדתות שיש להם חיים עם גודגות, כי נכנסנו גם לסיטת הנגרים, הנגר שמובילה לא הגיעה היום, ואין גם לנראות, כן, לנראות החיסונית. אז העץ שלה. הייתי גם